יוסוף ואלי הזמין אותי לפגישה אליו בחדר, ללשכה, ואמר לי, תשמע, תשב פה ורק תשמע. יבואו לכאן, תבוא משלחת רוסית. תשמע את השיחה. אני באתי לשם, הגיעה משלחת בראש שגריר רוסיה במצרים, ואומר ככה השגריר, מובארק צריך לצאת למוסקבה. אנחנו רוצים לדבר על שיתוף. אז אנחנו רוצים לדבר איתך על תחומים שאנחנו נשתף פעולה. אנחנו רוצים ללכת לנובריה. נובריה זה אזור אלכסנדריה. הוא אומר, אני מצטער, הישראלים שם. אנחנו, כן, הוא אומר, הישראלים שם, אנחנו רוצים ללכת לנובסית. גם שם הישראלים. וכך 3-4 נקודות שהוא ציין, הוא אמר שהוא לא יכול. זה היה, ואני שתקתי, כשהם יצאו, הם אמרו, אתה רואה איך שאני מגן על האינטרסים שלך? כשהם יצאו, הם אמרו, אתה רואה איך שאני מגן על האינטרסים שלך? אני לא יודע אם תוכלו לספר את זה, אבל...